יצירת טבלאות וגרפים באקסל 2013. אם האקסל נפתח כשהוא הפוך, כלומר שתא עמודה A נמצאת בצד שמאל, כדאי להפוך את זה ולהתחיל אותו מצד ימין, כי זה כיוון הכתיבה שלנו בעברית. כדי לעשות את זה אנחנו לוחצים על פריסת עמוד, ולוחצים על הכפתור גיליון מימין לשמאל, ואנחנו רואים שטור A עבר לנו לצד ימין. בשלב הבא אנחנו מקלידים את טבלת הנתונים שלנו. אפשר לראות שתוכן התא שלי הוא קצת יותר ארוך, תופס יותר מקום מרוחב העמודה, ושינוי הרוחב מתבצע בדיוק כמו בגרסאות הקודמות של האקסל. אפשר פשוט לחיצה כפולה על הגבול בין שני התאים, וניתן לראות איך העמודה התרחבה לגודל שאנחנו רוצים. גם כאן אנחנו צריכים להחליט מה המשתנה התלוי ומה המשתנה הבלתי תלוי כדי לדעת איך לסרטט את הגרפים שלנו, כשכאמור המשתנה הבלתי תלוי זה זמן החשיפה לאוויר, ומה שהושפע ממנו זה, והמשתנה התלוי זה כמות הוויטמין C, אבל אנחנו לא יכולנו למדוד את זה, אנחנו בדקנו את זה בדרך קצת עקיפה, בדקנו את מספר הטיפות של האינדופנול, ולכן זה מה שאנחנו נציג בגרף שלנו, על ציר ה-Y שמתאר את המשתנה התלוי. מספר הטיפות היה תלוי בזמן החשיפה, ומספר הטיפות מהווים לנו גם מדד לכמות הוויטמין C. כדי להוסיף את הגרף, אנחנו יכולים לסמן את כל הטבלה, לוחצים על הוספה, ומאחר ואנחנו צריכים כאן תרשים טורים, אנחנו בוחרים בתרשים טורים. למה תרשים טורים? למרות שהמשתנה הבלתי תלוי שלנו הוא רציף, מאחר ויש לנו כאן רק שתי נקודות. אם היו לנו כאן יותר משתי נקודות, היינו צריכים לבחור את התרשים פיזור. אנחנו לוחצים על תרשים הטורים ובוחרים את הכי פשוט. אתם כבר מקבלים איזושהי תצורה של איך זה ייראה. עכשיו, התצורה הזו היא לא נכונה. יש לנו פה למשל את העמודות של זמן החשיפה, שזה לא אמורה להיות בכלל עמודה, זה אמור להיות הציר שלנו. אני בדרך כלל אוהבת לא לעבוד עם הצירים המוכנים כמו שקיבלנו כאן, אלא פשוט לעמוד על איזושהי נקודה, וגם כן ללחוץ על הוספה, להתחיל את הגרף מאפס טורים, לבחור את הגרף הכי פשוט. כדי להוסיף נתונים אנחנו לוחצים על הכפתור בחר נתונים, וערכי מקרא אנחנו לוחצים אוסף. זה בעצם מה שאמור להיות לנו בציר Y, המשתנה התלוי. אז שם הסדרה זה מספר טיפות אינדופנול, וערכי הסדרות שלנו, אנחנו מוחקים את מה שכתוב ומסמנים את הערכים. כבר אפשר לראות שקיבלנו פה שני ערכים. את ציר ה-Y עם השנתות שלו, ופה 1 ו-2. עכשיו אני לא רוצה ש-1 ו-2 אלו יהיו הערכים שלנו, לא מספר המבחנה, אלא זמן החשיפה, ולכן אנחנו נשנה. אנחנו הולכים לתוויות ציר אופקי, לוחצים על ארוך, ובוחרים את זמן החשיפה בתור התוויות, ואתם רואים שקיבלנו עכשיו את הסימון 0 ו-10, ולוחצים אישור. עכשיו אנחנו רוצים לעצב את הגרף שלנו שיתאים לצורה שבה אנחנו עובדים. אנחנו לוחצים על הפלוס, ואז אנחנו רואים שיש לנו כאן צירים, כותרות של התרשים. אנחנו מתחילים לעבוד דבר דבר. קודם כל אנחנו רוצים להפוך, בעצם במקרה הזה לא צריך להפוך, כי הציר שלנו כבר נמצא מצד שמאל. אם היינו רוצים להפוך, אם זה היה יוצא לנו הפוך, היינו לוחצים כאן על החץ, אפשרויות נוספות, והיינו מסמנים כאן ב-V קטגוריות בסדר הפוך. אנחנו לא רוצים שזה יהיה בסדר הפוך, אנחנו רוצים שזה יהיה משמאל לימין, אז אין לנו יותר מדי מה להתעסק עם זה. מה שכן, לציר ה-X שלנו וגם לציר ה-Y חסרות כותרות, וגם הכותרת של התרשים לא נכונה. אנחנו לוחצים שוב על הפלוס וכותרות ציר. לוחצים עוד פעם על החץ, ציר אופקי ראשי. אנחנו בוחרים את זה ומזינים את הכותרת. לא שוכחים לכתוב בסוגריים את היחידות שבהם אנחנו מודדים.
יש לנו זמן חשיפה דקות. ממשיכים הלאה. ציר ה-Y, אנכי ראשי. כבר עושה לנו אותה ככותרת מסובבת, שזה מעולה לנו. זה מספר טיפות אינדופנול. ועכשיו אנחנו צריכים לתקן את הכותרת, לוחצים פעמיים, היא כבר קיימת. מזכירה שהכותרת צריכה להיות, נעשה את זה פשוט וגנרי, הקשר בין המשתנה בלתי תלוי למשתנה תלוי. אוקיי, המשתנה הבלתי תלוי שלנו היה זמן החשיפה, המשתנה התלוי היה כמות הוויטמין C, או במקרה הזה אנחנו בדקנו את זה בעזרת מספר טיפות אינדופנול, זה לא תהיה טעות לרשום את זה. וכמובן צריך לציין את האורגניזם, בדקנו את זה במיצוי מתוך עלי כרוב, צריך לציין ולהכניס גם את זה לתרשים. עוד אופציות שנמצאות לנו בתרשים, כמובן כדי לראות את הפלוס הזה חייבים ללחוץ על התרשים עצמו. אנחנו יכולים להכניס תוויות נתונים, אתם יכולים לראות שאם אני מסמנת, יש לנו הופיע כאן ה-6, הופיע כאן ה-3, אנחנו לא צריכים את זה בדרך כלל. אפשר להוסיף איזושהי טבלת נתונים, גם לא משהו שאנחנו צריכים. קווי שקיעה, ברגע שיהיה לנו קצת יותר חזרות וממוצעים, אנחנו נצטרך להציג את השגיאה. קווי רשת, אז כרגע יש כאן רק את הקווי רשת האופקיים. אם נעבוד על עקומת קיול, נצטרך גם קווים אנכיים, אז אנחנו יכולים להוסיף את זה, אבל במקרה הזה זה לא צריך, זה גם גרף טורי. מקרא נחוץ רק אם יש לנו יותר מסדרת נתונים אחת. כאן יש לנו רק סדרת נתונים אחת, שזה מספר הטיפות של האינדופנול, אז אין צורך. וקו מגמה אנחנו גם כן עושים בדרך כלל כשהגרף שלנו רציף, ולא כשהגרף שלנו הוא גרף בדיד. במקרה שאנחנו רוצים לעבוד עם גרף רציף, התהליך הוא די דומה. אנחנו עושים תוספה. אנחנו בגרף פיזור הפעם. בוחרים את הגרף הכי פשוט, שזה הנקודות והקווים. לוחצים בחר נתונים. ערכי המקרא שלנו, גם הפעם, שם הסדרה זה מספר טיפות אינדופנול. ערכי סדרה X זה זמן החשיפה. ערכי סדרה Y זה המשתנה הבלתי תלוי שלנו. זה מספר הטיפות של האינדופנול. אישור. ואנחנו רואים את התוצאות הבאות. יש כאן טעות כאמור, זה אמור להיות 3 דקות, וזו התוצאה שאנחנו מקבלים, קיבלנו ישר את הגרף. גם כאן, אם אתם רואים, חסרות לנו כותרות וצריך לתקן את הכותרת, אנחנו עושים את זה בדיוק באותה דרך. כותרת ציר, ישר אנחנו מקבלים את הכותרות. כאן אמרנו שזה מספר טיפות אינדופנול. כאן הכותרת שלנו היא הזמן, לא לשכוח שוב להוסיף את הערכים. ואנחנו מתקנים את הכותרת, שוב הקשר. אוקיי, אז יש לנו גם את זה. וכאן כבר אפשר להתחיל לשחק אם אמרנו שאנחנו רוצים
להוסיף קו מגמה, אז אתם יכולים לראות שהוסיפו אותו בקווים מקווקווים, אבל גם פה כרגע אין לנו כאן יותר מדי חזרות ואנחנו לא עובדים על ממוצעים, אז זה נתון שלא נחוץ לנו, ויש לנו גם כאן את הגרף הסופי. אלו האופציות הבסיסיות ביותר שאנחנו נשתמש בהן, אבל ראיתם עכשיו איפה נמצאים כל התפריטים ואיפה לחפש את זה. בהצלחה.